טרשת עורקים היא מחלה מתפשטת בכלי אדם ומהווה אחד מגורמי הסיכון העיקריים לתחלואה ולתמותה בעולם המערבי. מודעות לאורח חיים בריא יכולה להביא למניעת התפתחות המחלה ותוצאותיה. מהי טרשת עורקים, מהם המאפיינים שלה והגורמים לה? בסרטון הבא. נדבר על אטרוסקלרוזיס, על טרשת עורקים. המילה אטרוסקלרוזיס, מיוונית, הפירוש שלה, אטרו זה עורק. סקלרוז זה התקשרות העורקים. כבר היוונים לפני המון המון שנים שמו לב לתהליכים שגורמים לאצרויות ולהתקשרות של העורקים. העורק תפקידו לספק דם לאיברים חיוניים, לגפיים, ללב, לכליות. כל איבר כזה יש לו עורק שמספק לו דם. כאשר טרשת העורקים פוגעת בעורק הזה, היא יכולה להוביל לירידה באספקת הדם לעורק ולאיבר מסוים. טרשת העורקים היא תהליך שמתפתח לאורך שנים ובסופו של דבר מוביל לעצרויות ואף לחסימות בעורקים המספקים דם לאיברים החיוניים. טרשת העורקים פוגעת בכל העורקים הגדולים והבינוניים בגוף עד לעצרות קשה ואף חסימה מלאה. הרובד הטרשתי מכיל בתוכו תאי שומן תאי דלקת ולעיתים אף מרכיבים של קרישי דם שנוצרים מקומית באותו אזור של תרשת העורקים. הגורמים להיווצרות תרשת העורקים אינם חשובים ומשמעותיים. התהליך בדרך כלל מתחיל מפגיעה בדפנות כלי הדם, שכבת תאי אנדוטל, שהם הציפוי הפנימי של כלי הדם המגינים עליו. לדוגמה עישון עישון פוגע בתאי אנדוטל, פוגע ברקמת הציפוי ולכן מוביל להתפתחות של טרשת העורקים. בנוסף, מחלות כמו סכרת, יתר לחץ דם, רמות גבוהות של כולסטרול, של שומנים בדם, חוסר פעילות גופנית, כל אלה מובילים לנזק בתאי אנדוטל ולהתווצרות של התהליך התרשתי, שבו הרובד התרשתי הולך ושוקע בעורק בהדרגה לאורך שנים, מוביל בסופו של דבר לחסימה של העורק. החסימה של העורק שמתפתחת לאורך שנים יכולה לגרום לנזק מקומי לגפה של, או לאיבר המסופק על ידי אותו עורק שנפגע. לדוגמה, בעורקי הרגליים, כאשר יש עצרויות, כאשר יש טרשת עורקים, כאשר הרובד התרשתי ברגליים הולך וגדל, בסופו של דבר יש עצרות קשה ואף חסימה מלאה בעורק המוביל לעורקי הרגליים. הדבר יכול להתבטא בכאבים ברגליים, כאבים בזמן הליכה, כאבי שרירים בזמן הליכה, חוסר יכולת ללכת, ול... וכאשר המצב מחמיר, אף להיווצרות פצעים ברגליים ונמקים שמובילים בסופו של דבר, בנוסף, טרשת עורקים היא מחלה כלל גופית והיא פוגעת באיברים אחרים, למשל בכליות, כאשר יש עצרויות בעורקי הכליה, יכול... יכול להיווצר אי ספיקת כליות, נזק כלייתי ולעיתים יתר לחץ דם בלתי נשלט. טרשת העורקים פוגעת גם בעורקים הכליליים, העורקים המספקים דם ללב, לכן הובילה להתקפי לב, לאי ספיקת לב, לכאבים בחזה, קוצר נשימה במאמץ וסימנים כאלה. טרשת העורקים, אטרוסקלורוזיס, פוגעת גם בעורקים המובילים דם לראש, העורקים הקרוטידיים, כאשר יש יצירות שמה, יכולים להיווצר תסחיפים למוח, אירועים מוחיים וכדומה. לסיכום, טרשת העורקים היא מחלה מפושטת הפוגעת בכל העורקים. הגדולים והבינוניים גם בגברים וגם בנשים. גורמי הסיכון להיווצרות הרשת העורקים הינם עישון, סכרת, יתר לחץ דם, חוסר פעילות גופנית ועלייה בשומני הדם. טיפול נכון, אבחון, טיפול בגורמי הסיכון, מניעה של טרשת העורקים, תוביל לירידה בתחלואה ובתמותה גם בגברים וגם בנשים.